חדשות ספורט, יום רביעי 1 בפברואר, השחקן הרומני בן ה-19, המשחק בעמדת קשר כנף הרומני רארס איליה, חתם בקבוצת מכבי תל אביב בכדורגל, הוא שחק בעונה האחרונה בקבוצת ניס, ואף פגש את מכבי תל אביב בליגת הקונפרנס בשלב הפלייאוף של ליגת הקונפרנס. בעבר הוא שיחק ברפיד בוקרסט. ובן 19 נאחל לו המון בהצלחה, לשחקן הרומני בן ה-19, המשחק בעמדת קשר כנף, שחתם רשמית בקבוצת מכבי תל אביב בכדורגל. כדורגל היום מסתיים חלון העברות בכדורגל הישראלי. דיה סבא חתם השבוע בקבוצת מכבי חיפה בכדורגל. רוקה בצד נשאר בקבוצת מכבי חיפה בכדורגל. ערן לוי עובר לשחק בליגה ב' בקבוצת קריית ים. פרד פריידי החלוץ ישחק בקבוצת בית"ר ירושלים. כדורגל שון וייסמן יישחק בקבוצת גרנדה בליגה הספרדית השנייה ועדן קרצב יישחק בקבוצת בשקה שיר הטורקית. כדורגל משחקי דבע גמ"ג הביא המדינה בכדורגל משחקי גומלין עוד יהיו. נתניה ומכבי חיפה נפרדו אתמול בתיקו 2.2 למכבי חיפה כבשו דין דוד ואבו פאני למכבי נתניה כבשו טובו מאסי וגנדלמן משחקי גומלין עוד יהיו הפועל פתח תקווה ומועדון ספורט אשדוד נפחדו בתיקו האחת-אחת. היום במשחקי רבע גמר גביע המדינה בכדורגל. מכבי תל אביב מול מכבי פתח תקווה. עפולה מלוותר ירושלים כאמור משחקי גומלין עוד יהיו. היום במשחק מרכזי בליגה הספרדית בטיס מול ברצלונה. יו רופקאפ כדורסל יו רופקאפ כדורסל הפועל חיפה הפסיד על הקבוצה. לויצ'ה. 64 74 הפועל חיפה הפסידה ללוויצ'ה קאפ 64-74 היום בליגת האלופות של פיבה, חולון מול הפועל ירושלים. היום ביורו קאפ טרנטו האיטלקית מול הפועל תל אביב, יורו ליג. ברצלונה ניצחה את מכבי תל אביב אתמול 83-78. עד כאן חסרו לדחות.